מסע בייק פאקינג, 270 קילומטר, איך זה היה? ביום הראשון של הטיול יצאנו ברכבת מתל אביב לכרמיאל. 8:15 התחלנו להתגלגל מתחנת רכבת כרמיאל לכיוון כנרת. עצירה ראשונה עין חוקוק, מעיין נחמד עם בריכה קטנה. בצהריים התחלנו לרדת לחוף כנרת באזור גינוסר. אחרי כוס קפה בתחנת דלק מתחברים לשביל סובב כנרת עם כיוון השעון. עצרנו להתרחץ במקום ממש נחמד, איפה נפגשים נחל משושים ונחל יהודיה. ואנחנו בחוף המזרחי של הכנרת, חוף דוגה. בעיניי מהחופים היפים שיש בכנרת, ממשיכים הלאה לכיוון דרום. אני לא צילמתי, אבל חופים מיועדים לקמפינג היו מפוצצים באנשים למרות יום כיפור. מחנה לילה היה מתוכנן באזור צמח או באזור ירדנית. בסוף עצרנו בחוף צמח, בגלל שזה היה יום כיפור, לא היה אכיפה בחופים. זה חוף שאסור להישאר לילה בחוף הזה ולהקים אוהלים וכל הדברים. יום שני של הרכיבה בערך 85 קילומטר, יצאנו מחוף צמח דרך ירדנית לכיוון בית שאן. באזור בית שאן עברנו דרך עמק מעיינות ונחל קיבוצים. ארוחת צהריים בסולם שלפני עפולה, טיפוס לקיבוץ דליה, איפה קיבלנו אירוע קיבוצי עם בירה קרה, ושינה בדשא של קיבוץ. ביום האחרון של הרכיבה יצאנו ב7 בבוקר לכיוון תל אביב. רכיבה באורך 80 קילומטר די מנהלתית, ביקור בעין ערובות, אכלנו צהריים חומוס בקלנסואה ודוך הביתה. סך הכל 270 קילומטר רכיבה.